בוקר טוב. יוצא עם הקייק. יאללה. תהיה להתכונן. וואו! איזה כחולה! איזה כחולה אחו שרמוטה, אחי. אחי! צלם את זה, אתה חייב לצלם. אני נעול גם על משהו ענק, אחי. אני אמרתי לך, יש פה כחולות. וואו, זה כחולה אחו שרמוטה מה שקפצה. גם אתה כחולה. לא, נראה לך, אני לא כחולה, אבל טונה גדולה אני. אבל קפצה פה כחולה אחו שרמוטה, אחי. לא סתם אמרתי. וואו. ראיתי אותה אחי פעמיים קופץ לידי. לאט לאט, תראה לי יש כחולה, זה באמת. כל רגוע, אחי. נראה לי הבאת את הכחולה, אתה לא יודע. לא נראה לי. וואלה, יש סיכוי. אני אומר לך, קופצות פה. יש לי משהו גדול, אני לא יודע מה זה אבל. אני בא איתך בלי לך. מרגיש משהו גדול, שאי אפשר להזיז. זה טונית, אבל... קלטתי במצלמה, אמן. אחי, אני נראה לי קלטתי את כל הדברים. הנה, היא שוחה אליי. לאט לאט, אחי בלי לך. יש לך גנץ', נפל לי הגנץ'. יש לי. וואו, וואו. ראית את הכחולה אבל? איזה גדולה, איזה 50 קילו. יפה, איזה 50, וואו, וואי, היא רצה אליי במהירות. מה שאצלי זה טונית, אבל מה שקפצה, אחי... וואו. לא, הכל טוב, הכל טוב. אל תצמד אליי, שלא תרוץ מתחת לפדלים שלנו ותסכסך בינינו. אני מרים אותה. וואו, וואו. ראית אותה? לא, לא. יש לי עוד סקות. אני לוקח פה כחולה. וואלה, אני לא האמנתי לך, אחי. אתה יודע, מה שראית זה כחולה אחו שרמוטה, אחי, לא? אתה יודע, זה לא צחוק. מה זה לא צחוק? זה מוציא אותך טיול לקפריסין. וואו, וואו. לך אני מאמין יש לה איזה 10-15 קילו. נו! לא, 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 היא שוחה אליך, הכל טוב. שוחה אליי. רק אתה רוצה לך. לא, הכל טוב, אני רגוע מאוד. מאוד קשה להזיז אותה. אף יש לי משהו גדול מראה. שלא תבוא היא תאכל אותה. וואלה אחי, אתה לא יודע איזה כבד זה, זה לא משהו רגיל. אני אומר לך, יש לה איזה 10-15. אני רואה בפיש משהו מפלצתי. או שזה כחולה באמת. פתאום זה כחולה קטנה. אתה יכול להיות, אחי. יכול להיות כחולה של איזה... רגע, תרחק ממני. אחי, הקלתי מלחת. הכל טוב. מרגיש משהו גדול, אולי פלמות גם. לא, לא, לא. נגיחות יש הרבה. אמרתי לך אבל... תפדל טיפה, אני רוצה רק שתתרחק ממני טיפונת. הנה, היא כבר קרובה. לא נראה לי טונית. או שאם זה טונית, זה טונית ממש גדולה. פה עם השעה שפוכה. יאללה, סגור. תעלי! היא לא נרגעת אבל. כן, זה טונית. וואו! איזה טונית! 10 קילו מינימום. אין לי גנץ'. אני ארים אותה מהזנב רק שתרים את הזנב. זהו. וואו! יש לך סכין? כן. וואו! איזה טונית! על ג'יג! וואו! וואו! תראי איזה בומבה. יש לה איזה 10.5 קילו.